ראשונה בנושא של חרדה אצל פעוטות, הבחנה מבדלת מהפרעות בספקטרום האוטיסטי. ומי שיציג זה דוקטור ג'פרי לבנברוג ממאוחדת. אוקיי, ואת תפני עכשיו. דוקטור סמדר גטנר. אני לא דוקטור ג'פרי לבנגרופ, אני דוקטור סמדר גרטנר. אני רק אומר שהעבודה שלנו היא תוצר של חשיבה של שלושה אנשים שסובלים מהפרעות חרדה, אני היחידה שהתגברתי. הפרעות חרדה הן מול הפרעות תקשורת בעינקות, דיון על הבחנה מבדלת. נתחיל עם הקריטריונים להבחנה להפרעות חרדה על פי ה-DC 0-3. התנאים שמוצגים פה כדי לקבל הבחנה של הפרעות חרדה, הילד צריך לקבל כל אחד מהנ"ל. הילד מציג פחד נמוכה וניכר באחד או יותר ממצבים ותפקודים חברתיים. חשיפה למצבים חברתיים כמעט תמיד מעוררת חרדה. הילד נמנע ממצבים חברתיים, הימנעות של הילד או המצוקה במצבים מעוררי הפחד מפריעים באופן משמעותי לתפקוד הילד, ואני מדגישה גם להתפתחותו, להתפתחות המצופה. הפחד או החרדה אינם מוסברים טוב יותר על ידי הפרעות אחרות, כשב-DC 03 PDD מצוין כהבחנה אחרת, כהבחנה מבדלת, והפרעה נמשכת לפחות בארבעת החודשים האחרונים. אז איך זה שילד אחד מפרש ביתר סט גירויים ניטרליים ומפתח עמדה של, של אי ישע כרוני וילדים אחרים לא? נדבר מהר על הגורמים המחוללים להפרעות חרדה. הגורמים המולדים הם גנטיקה, טמפרמנט, בעיקר ה-inhibition, הטמפרמנט שמאופיין באיפוק וריסון, ויסות רגשי. הגורמים האישיותיים, בעיקר אנחנו מדברים על הטיות קוגניטיביות, על הטיות של קשב. מדובר על ילדים שממקדים יתר סט, יתר, מיקוד יתר באירועים שליליים או בפרטים שליליים, פנים שליליים, הטיות פירוש. הגורמים הסביבתיים זה אירועי הטראומה, חשיפה למודל תגובה חרדתי, והתקשרות, שפה ברשותכם אני רוצה להגיד על זה קצת יותר, מפני שאני רואה במודל ההתקשרות כאיזשהו מודל מטריה. כשמדברים על מודל ההתקשרות בעצם מדברים על מודל לביסות פחד. אירועים חיצוניים מפעילים את מערכת ההתקשרות, הפעוט מחפש קרבה ואיזושהי ביטחון בקרב ההורה, וההורה מספק את ההגנה ומשחרר את הילד לעשות אקספלורציה מחדש. מה שצריך לשים לב זה שההורה נדרש להגיב לסימנים הסובייקטיביים של סכנה של הילד, לא לסימנים, לא רק לסימנים האובייקטיביים. ופה לפעמים יש מיסמאץ', כשהורים מגיבים רק לתפיסה האובייקטיבית של הסכנה ולא לתפיסה הסובייקטיבית. הקריטריונים לאבחון הפרעה בספקטרום האוטיסטי על פי ה-DSM, אני מרשה לעצמי לדלג על זה, אני מניחה שהיושבים בחדר מכירים את זה היטב. מה הסימפטומים החופפים ולמה בעצם אנחנו מביאים את זה לפה? אז קודם כל כולנו יודעים יש תחלואה משותפת, אוטיזם והפרעות חרדה בקומוביליטי די גבוה, בספרות מדובר על 40-50% תחלואה משתפת, ובכל זאת אנחנו יודעים שיש, ששתי התחלואות גם חיות בנפרד. והסימפטומים הם חופפים. הסימפטומים החופפים שמתוארים בספרות הם חסרים בקשרים החברתיים, בעיקר כשמדובר על הפרעות חרדה חברתיות כמובן, הימנעות ממצבים חברתיים, קושי ביזימה של מפגשים בין אישיים, הנוקשות והאובססיביות, ואני אוסיף לזה גם תנועות ידיים שלפעמים אנחנו רואים בשתי הפרעות ואני אפרט על זה בהמשך. בספרות יש עיסוק רב בנושא של הבחנה מבדלת בין הפרעות חרדה לבין הפרעות בספקטרום, אבל אצל ילדים ובוגרים, בעיקר high functioning, יותר אלה שסובלים מאספרגר. כמעט ואין דיון על הסובלים מהפרעות חרדה בגיל הרך ועל ההבחנה מבדלת בין הפרעות חרדה ואוטיזם בגיל הרך. אז מה בכל זאת כתוב בספרות על ההבחנה המבדלת אצל המתבגרים?
יש כמה נקודות שעוזרות לעשות את ההבחנה המבדלת. אחד זה הקשר הסריקה של המבט. בעוד שסובלים מהפרעות חרדה, עושים את המעבר המשולש בין עיניים ובין פה, ילדים עם אספרגר מתמקדים בעיקר באזור הפה. התנהגויות בלתי מילוליות תבנותיות, הפרעות חרדה בעיקר הפידג'יטינג והאי שקט, שזה יותר דריכות. אצל הסובלים מאספרגר רואים יותר הפרעות יותר מהמנריזם, הפלאפינג, זה האיכות היא שונה. הקוגניציה החברתית והעיבוד הרגשי, בעוד שהסובלים מאספרגר מתקשים לפעמים לקרוא הבעות פנים ורגשות, אצל הסובלים מהפרעות חרדה יש התמקדות יתר בהבעות פנים שליליות, בהבעות פנים כועסות, מפחידות וכו'. תשומת לב מוגברת לפרטים, אצל הסובלים מהפרעות חרדה אנחנו מדברים יותר על איזושהי דריכות, איזושהי יכולת להסתכל על פרטים קטנים קטנים ודריכות, היפרוויג'לנס. אצל הסובלים מאספרגר אנחנו מדברים על תשומת לב לפרטים עמודליים, תחושתיים יותר. והמשחק הדמיוני המעוקב זה הבחנה מבדלת מאוד מאוד ברורה, שבעוד שאלה שסובלים מהפרעות חרדה כן יכולים לפתח דמיון ויצירתיות, אצל הסובלים מאספרגר אנחנו רואים בזה קושי מהותי. אז כמו שאמרתי, הספרות דנה בזה, אצל אספרגר היי פנקשנינג גדולים, אין כמעט דיון על ילדים קטנים ועל בגיל הרך. אז למה כל כך קשה לעשות את ההבחנה המבדלת כשמדובר על ילדים צעירים? אחד מהדברים זה שמורה הנבוכים שלנו, שאנחנו משתמשים בו באופן תדיר כדי לעשות את ההבחנה, ה-DSM או ה-DC3, הוא פמינולוגי. ואם נסתכל לרגע על הקריטריונים, לדוגמה, ברשותכם אני אביא את הכישלון בפיתוח יחסי חברות. בואו ניקח לדוגמה ילד שאנחנו רוצים להבחן בגיל שנתיים, ונניח שגם יש גם איזשהו איחור התפתחותי, אז שהגיל המנטלי שלו הוא אפילו קצת פחות משנתיים, איזה יחסים חברתיים אנחנו מצפים בגיל שנתיים, ועל זה אנחנו, זה הקרקע שלנו, לעשות הבחנה מבדלת בין בעיות של תקשורת לבין בעיות של חרדה. דוגמה דומה זה הנושא של ליקוי בולט בקרב פרטים עם יכולת דיבור. הדוגמה היא דומה. כשאנחנו מדברים על ילד בן שנתיים, יכולת הדיבור היא ממילא לא רחבה, והקרקע שאנחנו ניצבים אליה היא מאוד מאוד לא בטוחה, ועל הקרקע הזו אנחנו עוד נדרשים לעשות איזושהי הבחנה מבדלת בין שתי התחלואות. אני ארצה ברשותכם להביא איזשהו תיאור מקרה שמדגים את החשיבה של איך הגענו בעצם לנושא. עין בת שנתיים וחודשיים, היא הופנתה על ידי הגננת ותיאורה כילדה זהירה, בעלת חשש מילדים. היא נמנעת מפעילות הכרוכה במגע פיזי עם ילדים. במצבים חברתיים היא מתכנסת, מסתגרת, היא מעדיפה להיות בדד על פני היות בחברה של בני גילה. עין נהגה להסתובב ולחוג במעגלים בגן. הייתה בנטייה לדיבור ולמלל עצמי. היא כמעט ולא דיברה עם הצוות. ברקע של עין. ותחזיקו בבקשה בזיכרון את הגורמים שמחוללים הפרעות חרדה. ברקע יש לידה קיסרית בשל מצוקה עוברית, קשיים במשימות של ויסות ראשונות של שינה, של אכילה. היא נולדה עם לשון קצרה והיא התקשתה לנוק. היא סבלה מעצירות ובהמלצה של רופאי נעשה שימוש באבקות מרקחות, והיא סבלה מתחורים וכל יציאה הייתה כרוכה בבכי. כלומר, כבר בראשית חיים משימות ויסות ראשונות היו לא פשוטות, אפילו של התרקנות של הגוף. עין מתוארת כפעוטה עם מופיונים חושיים יוצאי דופן, היא הגיבה באי נוחות ובכעס רב לפירורים שנשארו דבוקים בידיים, היא חששה מאוד מקפיצות, מתנועות של קרוסלה. אבני הדרך ההתפתחותיות היו במועד, אבל צריך לציין שהיא מאוד קטנה במידות גופה, היא לא משגשגת. בשנה הראשונה לחיים היא טופלה בידי הורי האב, שני ההורים הם אקדמיים, הם נהגו להשאיר אותה אצל סבא וללכת ללימודיהם, והם נקראו פעם אחר פעם בגלל קריאות שבר של הפעוטה שלא יכלה לשאת את הפרידה. אוקיי. ההורים שוללים חזרתיות. במשפחה האם של האב מתוארת כאישה עם מאפיינים חרדתיים, גם אביה הוא איש עם קושי ליצור מגעים חברתיים. בבדיקה היא זהירה, היא קטנה, היא שפופה, היא מכונסת, היא נסוגה, כל קשר עין שלה קצר וחולף, היא לא מגיבה על השם שלה, היא לא מבטאת אפילו לא מילה. תצפית הגן, הייתי אפיונים ממש שדומים לאוטיזם. מה הייתה ההמלצה שלנו? דיברנו על הבחנה טיפולית, לא לתת הבחנה, לראות אותה לאורך זמן. הפנינו לדיאטיקנית, גם בגלל האי-סגסוג, גם בגלל הרקע של התחורים,
פיזיותרפיה, ראינו בזה חלק מאוד מרכזי בגלל חוסר הביטחון בגוף. טיפול דיאדי והדרכת הורים בדיוק בגלל סיבות ה-attachment. הטיפול הדיאדי נועד לעזור להורים להבין את הסימנים הסובייקטיביים של עין, למה נתפס אצלה כתומן סכנה. הדרכת צוות חינוכי שנעשה כמעט באופן שוטף. ביקור רופא, דוקטור ג'פרי ראה אותה אחרי 6 חודשים, אני אקצר, היא עדיין נראתה ילדה חוששת, עם טמפרמנט מאוד נסוג, אבל הסימנים שהחשידו אותה לילדה עם הפרעות תקשורת לא נראו יותר. מה המסקנות שלנו? המקרה דנן מדגים איך גורמי סיכון שונים מתכנסים ביחד, רקע של הפרעות חרדה, רקע של קשיים ביצירת קשרים חברתיים, הפרעות בביסות חושי, ממדי גוף קטנים, קשיים התפתחותיים ואולי ברקע גם תגובות של attachment לא זמינות. מה המסקנות שלנו? אני אעבור על זה מהר בזמן שנותר לי. אנחנו חושבים שבית רעיון הורים צריך להרחיב מאוד את המידע שיש על קיומם של הפרעות חרדה במשפחה. ההבחנה המבדלת תמיד צריכה להיות לא האם זה זה או זה, האם זה גם זה וגם זה או רק זה. בתצפית של האינטראקציה יש להתבונן וללמוד האם הילד חשוף להורה חרדתי, האם הוא לומד תגובות של חרדה מההורה ובלי משים ההורה מעביר לאחד מהילד את הפחדים. בתצפית האינטראקציה יש לבחון את מידת ההיענות והזמינות של ההורה לילד, דהיינו, attachment, האם ההורה קורא את הסימנים הסובייקטיביים לחרדה, לא רק האובייקטיביים, אני חוזרת על זה שוב ושוב, לא בכדי. לבחון את יכולת המשחק והדמיון של הילד זה בהחלט גורם מבחין, ותהליכי ההשתנות, זו נקודה חשובה, ילד עם הפרעות חרדה, ככל שהזר הופך למוכר, לאט לאט החרדה פוחתת ורואים את היכולת תקשורת שלו, בעוד שאצל ילדים בעיות תקשורת לפעמים זה אפילו הפוך. מה שנראה בהתחלה כהתפתחות תקינה, עם הזמן הולך ובעיות התקשורת הולכות ונהיות יותר בולטות. תודה רבה. אני שמחה להזמין את דוקטור רונית רוט חנניה ודוקטור אילן לינדר, נראה לי שדוקטור אילן לינדר הוא המציג, מהתחנה להתפתחות הילד של קופת חולים מאוחדת בהרצליה. אנחנו נשמע על מגדל בבל שפתי, היעדר שפת אם ברורה כגורם מטה באבחון הפרעת תקשורת בילדים, האם מקרה פרטי ומקומי או תופעה חוצה גבולות ותרבויות. בבקשה. טוב, שלום לכולם. תודה על הזמנה להרצות פה. כשעברתי על הרשימה של התקצירים, ראיתי שהכותרת שלי הייתה פחות או יותר הארוכה מכולם, וזה אולי לפחות הפתיח שיכול לרמז על ההמשך שכרוך אצל בילדים שאנחנו נציג לכם פה. מגדל בבל שפתי, כמו שאמרנו, היעדר שפת אם ברורה כגורם מטה אבחון, באבחון הפרעת תקשורת בילדים, האם מקרה פרטי ומקומי או תופעה חוצת גבולות ותרבויות. בחיפוש בגוגל, התמונה היחידה שהראתה איזשהו הקשר של שפה זה המגדל הזה, האנושי הזה עם ספרים. התמונה הזאת אולי תמונה ככה שיותר קשורה לזיכרון הקולקטיבי של כולנו. ולמעשה, מה שאנחנו פה רוצים להציג לכם פה היום, זה איזשהו מקרה של שני ילדים, ילדים לעובדים זרים, שמוצאה מארצות שונות במזרח אסיה, שהם הופנו למכון בשל עיכוב שפתי וחשד להפרעת תקשורת. כשאני אומר מקרה מעבדה הייחודי, הכוונה היא למעשה לשני זוגות ממוצא שונה, שהתקשורת ביניהם, בינם לבין עצמם, מושתתת למעשה על שפה, שימוש בשפה זרה לשניהם. אני מיד אפרט לגבי שני המקרים וככה אפשר להבין על מה מדובר. שפת הדיבור בין שני ההורים ובין ההורים לילדם שונה, והינה בהכרח שפת האם של אחד ההורים. ובמסגרת הטיפול והאבחון והטיפול במעקב בילדים התעוררו ספקות בקרב הצוות המטפל למעשה לגבי כל מהות ההבחנה היסודית. היו מספר שאלות מנחות כשרצינו לגשת למקרים האלה, האם באמת זה מקרה מעבדה ייחודי או שמה למעשה אנחנו מדברים פה על איזשהו מקרה ששייך לאותה קבוצה של הבילינגוליזם או המולטילינגוליזם. האם הריבוי של השפות הדבורות בבית, ובעיקר היעדר של שפת אם ברורה, הם מפריע לאבחן הפרעת תקשורת ראשונית, או שלמעשה אין פה בכלל איזשהו קושי? האם כלי ההבחנה, כלי האבחון שקיימים אצלנו, מאפשרים לנו להתגבר על הקשיים האלה? והאם השפה הרצוצה והדלה שאנחנו יודעים שההורים שניהם דוברים, האם זה עשוי לתרום לאיזשהו כשל אבחוני או לפחות לאיזושהי הטיה?
בנוסף לזה, האם קיימים איזשהם מאפיינים סביבתיים ייחודיים או היעדרם של כאלה שיכולים לאשש הבחנה או לפסול אותה? ומהו למעשה הכיוון המקצועי? סוגיה שכולנו מתלבטים בה, מה הכיוון המקצועי כאשר אנחנו קיימים, כאשר קיימים לנו איזשהם לבטים? המקרה הראשון, ילדה שהגיעה אלינו בגיל 21 חודש, הופנתה בגלל טיפת חלב, ציינתי שההורים עובדים זרים, האמא ממוצא פיליפיני, דוברת אנגלית וטגלו, אבא ממוצא תאי. שפת השיחה בין ההורים, עברית ואנגלית, וכיוון שהייתי עד לשיחה ביניהם, השיחה לא הייתה שיחה שאפשר לקנות שיחה מאוד משמעותית, שיחה מאוד דלה, מאוד בסיסית. הילדה מבקרת במעון שדובר אנגלית וטגלו. רקע מילדותי תקין, הפרטים לגבי ההורים, האמא אקדמאית, בארץ היא מטפלת, יש לה ילדה נוספת בת 7 שהיא בריאה, האבא בן 32, חקלאי, רשמתי פה 12 שנות לימוד, נדמה לי שזה 8. יש עיכוב התפתחותי בעברו לפי מה שמסופר, גם עיכוב מוטורי, הלך בגיל 3 לפי מה שהוא סיפר ודיבר בגיל 5. עברה ברור נרחב, כולל ברור לתסמונת אנגלמן, בגלל איזשהו נפנוף ידיים שהיה בתחילה, הכל היה תקין. כמו שמפורט בשקף כאן לאלן, גם לפי ה-DSM-4 וגם אדוס שיופנתה עליו לאחר מכן, היא עמדה בקריטריונים בצורה מלאה. מלן העמיד אותה עם סקייל סקור נמוך, ואני רוצה פשוט להתקדם למקרה השני. ילד בן 28 חודשים, נולד בשבוע 36-2400, הייתה איזושהי הפניה ראשונית למכון בינקותו בגלל היפוטוניה, היא לא מומשה, והפעם למעשה הפנתה אותו גננת בשל עיכוב שפתי. האמא תיארה רפרטואר מאוד אופייני שמפורט פה למשל מיעוט בקשר עין, נמנע מחברת בני גילו, מעדיף חברת מבוגרים, מתגלגל, התפרצויות זעם, עוד ועוד דברים שכיוונו לכיוון של הפרעת תקשורת. הבדיקה שלו הייתה תקינה, אבל האינטראקציה הייתה מאוד דלה, מיעוט במילים. האמא כאן ממוצא פיליפיני גם כן, בת 32, אבא ממוצא סיני, בן 30, עובד במסעדה. הבירור המטבולי תקין, לציין רק בשם גורמים מסיחים, הייתה טימפנומטריה C, אבל כשהוא הגיע למכון, למעשה כבר הבדיקת שמיעה הייתה תקינה. גם כאן לפי ה-DSM הוא עמד בקריטריונים, במלן סקייל סקור של 56. ואם אני עושה איזשהו סיכום ביניים לגבי הילדים, אז כלי האבחון DSM-4 בשניהם, שני הילדים עמדו בקריטריונים. השפה בגן, במקרה הראשון, טגלו ואנגלית, במקרה השני עברית. ציוני מלן שהם נמוכים משמעותית בשני הילדים. במקרה הראשון לא פירטתי שהייתה גם אינסומניה, ואצל המקרה השני היה איזשהו תיאור של עיכוב מוטורי בסימן שאלה לפחות. לגבי ההורים, מה שחשוב לי לציין פה, דבר אחד זה לגבי אולי ההשכלה, נתון ששווה להסתכל עליו אצל שני ההורים. שפת הדיבור בין ההורים, אמרתי על זה קודם, איזשהו סוג של היבריש, כן, איזשהו היברו-אנגליש, ועם הילד, בשני המקרים, השפת הדיבור ביוזמה של ההורים הייתה עברית. אני כאן ממש ממש אשעת, ורק אציין שכל הנושא של בילינגואליזם, במחצית הראשונה של המאה ה-20 הייתה איזושהי תפיסה שמדובר באיזושהי נכות או מוגבלות שפתית, ובמחצית השנייה של המאה ה-20 למעשה עלו עדויות חזקות מבחינה מחקרית לכך שלמעשה יש עדיפות לא מבוטלת לילדים שהם דו-שפתיים. בין אם זה מדובר על ה-conceptual vocabulary, בין על ה-concept formation, באמת על linguistic awareness. למעשה בבילינגואליזם אנחנו מדברים על איזשהו רצף גדול, שמצד אחד יש את הדו-שפתיים, ובצד השני שליטה מיטבית בשפה אחת ופחותה בשנייה. אני רוצה לעמוד רק על העניין של ה-simultaneous מול ה-sequential language learners. ב-simultaneous אנחנו מדברים למעשה על ילדים שחשופים לשתי שפות לפני גיל 3 שנים, בעוד שבסקוונשל אנחנו מדברים על קודם על רכישה של שפה אחת ובהמשך, בסביבה הביתית בדרך כלל, ובהמשך אנחנו למעשה רוכשים את השפה השנייה. כאן אני אדלג. עולות שאלות רבות לגבי בילינגואליזם שקשורות גם במקרה הפרטי או שני המקרים שתיארתי פה לפניכם. מה לגבי חשיפה לשפה בהקשר התרבותי, למשל בקרב האינוויט? יש איזושהי מגמה תרבותית שלא מדברים אל הילד, אלא למעשה מצפים שהילד יחכה את השפה כתוצאה מלמידה, כתוצאה מחיקוי. ההקשר הסוציו-אקונומי, מחקרים רבים שתיארו, בעיקר בשלב הראשון אצל מונולינגואלס,
על הקשר השפתי בין הקשר בין עיכוב שפתי לבין המצב הסוציו-אקונומי הנמוך. כל הנושא של שימור שפה שנייה, כן, חברת מאגרים, אנחנו יודעים שבשלב ראשון בסביבה הביתית מדברים בסביבות 50% מזמן השיחה הוא בשפה, למעשה שפת המיעוט, השפה שאיתה הגיעו, ולאט לאט זה יורד לכיוון ה-20%. ולא ציינו לגבי מולטילינגוליזם, כן, דבר שתקף גם בארץ כיום, אבל בולט בעיקר, יש מאמר אחד מהודו שמתאר את זה, לא פירטתי פה. מה אנחנו יודעים על בילינגוליזם ואוטיזם? השמות הבולטים זה השמות שרשומים פה לפניכם, תמר קרמר סדליק מ-2005, פט מירנדה, קטרין המבלי, אריק פומבון ואוהשי, שאני אפרט קצת לגבי המחקרים שלהם. תמר קרמר סדליק ב-2005, To be or not to be bilingual, autistic children from multilingual families. זה חלק מאיזשהו מחקר יותר ארוך אצל ילדים שהם high function, והיא למעשה מתארת איזושהי שיחות עם ארבעה זוגות הורים, כאשר בדקו סביבה, האם סביבה המולטילינגואלית מהווה קושי לילדים שיש להם איזשהו קושי שפתי. בדקו שמה למעשה האם ההמלצה לעבור לשפת יחידה, שפת הרוב, עלולה להוביל לתוצאות לא רצויות. במקרה של, תמר סדליק, מיד שנייה אני אראה את זה פה, ההדגש שלה היה למעשה שהמשפחות שמילאו אחר ההמלצה לעבור לשפה אחת הפסידו ברמת הקשר עם הילד, ולמעשה נוצר למעשה בידוד חברתי ואימוץ תבניות דיבור קלוקולות. יש לה תיאור מפורט של ילדים שלמעשה בסביבת המשפחה מדברים עם הילד בשפה שהומלץ להם, שפת הרוב, אנגלית במקרה הזה, הילד לא פונים אליו, ההורים לא פונים אליו, ההורים למעשה מנהלים שיחה עם שאר בני הבית, בעוד שהילד, הילד עם האוטיזם למעשה נוצר עוד בידוד מתמשך נוסף על הבידוד שבו הוא נמצא באופן טבעי. פיטרסון, מרנדה ומירנדה, השוואה של כישורי שפה והבנה שפתית, lexical comprehension, ב-14 ילדים עם ASD דוברי אנגלית בלבד, ו-14 ילדים תואמים דו-שפתיים, דוברי אנגלית וסינית. הייחוד של המחקר הזה היה למעשה שפה הדו-שפתיים הייתה אחידות מבחינת הילדים הדו-שפתיים, הם דיברו אך ורק אנגלית וסינית, וגם אצלם לא נמצא למעשה שום הבדל משמעותי מבחינת ה-production vocabulary size וה-vocabulary comprehension scores. מאמר של מאוד מרתק של המלי ופומבון שפורסם ב-2012, הוא התחשב במורכבות שמאפיינת את הקבוצה הדו-שפתית בילדי ASD מהביתים השפתיים, המשפחתיים והחברתיים. היו פה שתי קבוצות למעשה, קבוצה אחת של מונולינגואלס של בסביבות ה-20 ילדים, ועוד קבוצה של בילינגואלס של 40 ילדים, אני מיד מסיים, של 40 ילדים שלמעשה חילקו אותם לילדים שהם ה-simultaneous learners וה-sequential learners. גם כאן בקבוצה הזאת לא היו שום הבדלים. נעבור הלאה. האם ארץ מוצא שונה של ההורים מהווה גורם סיכון להפרעת תקשורת? מאגר נתונים גדול בדנמרק שבדק למעשה מתוך בערך מיליון מרשם תושבים, שמצא שמה שאכן מוצא שונה של ההורים כאשר האם הייתה מארץ מחוץ לאירופה וכאשר שני ההורים היו מארצות שונות, אכן היה לזה סיכון יחסי של 1.4 להתפתחות של הפרעת תקשורת. כל הנושא של של ה-stability of diagnosis of autism נדלג לצערי. בדקו אצל קליניות תקשורת מחקר גדול ב-2008 שבדק ב-13 ארצות 138 ילדים מה ההמלצה ומה למעשה ההמלצות של קלינאי תקשורת. התקפות שנמצאה מתוך הסקר הארוך הזה הייתה למעשה בעייתית, כיוון שלמעשה הכלים ההבחנתיים לא עומדים בצורך לבסס תקפות בילדים שהם בילינגואלס. וה-70% מהמרפאים בדיבור, מרפאים בדיבור שלמעשה שבדקו היו מונולינגואלס בעצמם. מבחינת שני הילדים שלנו עולות פה הרבה מסקנות ושאלות יישומיות, האם אנחנו הולכים לבצע בדיקה דו-שפתית באופן מהימן, מה שיטת ההתערבות הרצויה
האם בשיטה דו-שפתית או קודם בשפת שפת האם ואחר כך בשפה השנייה. העדויות לפחות באוכלוסייה של האוטיזם הראו שלמעשה השימוש בשתי שפות לא רק שאין בו שום קושי, אלא שהוא למעשה אפילו מומלץ במידה רבה. השקף הזה מוביל אותנו לסיום, ציטוט מתוך The Hitchhiker's Guide to Galaxy, שגם כן משתמש במושג של בבל. Fordy said, yeah, what's this fish doing in my ear? It's translating for you, it's a bubble fish. Look it up in the book if you like. וכדי להראות שזה לא רק דמיון, אז יש היום מכשיר כזה שלמעשה משתמש באותו עיקרון שנאמר ב-Hitchhiker's Guide of Galaxy, מדריך הטרמפיס לגלקסיה, שלמעשה מפורט פה לפניכם. תודות לאנשים שרשומים פה לפניכם, וגם לכם. תודה רבה. תודה רבה. אני רוצה להזמין את דוקטור הדס מאירסון מהמרכז לאוטיזם במרכז רפואי אסף הרופא, והיא תדבר כרגע על מורכבות אבחון ילדים בספקטרום האוטיסטי עם תפקוד גבוה בגילאי בית הספר. שלום לכולם. בעשר דקות הקצרות שיש לי אני אנסה לדבר איתכם על מדוע כל כך מורכב לאבחן ילדים בספקטרום האוטיסטי בגיל בית ספר עם תפקוד גבוה. קצת אני אסביר לכם על המודל האבחוני אצלנו במרכז, וקצת על איזשהו מחקר פיילוט שהתחלנו בתחום הזה. הפרעות ברצף האוטיזם הן בין הלקויות ההתפתחותיות השכיחות ביותר, ושיעורן מעל 1% מכלל האוכלוסייה במחקרים אחרונים. כל הנושא של אספרגר versus eye functioning autism, אנחנו, זה הולך להופיע ב-DSM-5, אנחנו בעצם מדברים על הפרעה שהיא בעצם אוטיזם ספקטרום דיזורדר, שכוללת בתוכה גם את האספרגר וגם את ה-eye functioning אוטיזם, ובעצם אנחנו מדברים על מטריה של סל של הפרעה התפתחותית, וכבר לא נזכיר יותר את המונח אספרגר בעתיד. הקושי באבחון ילדים ברצף עם תפקוד גבוה נובע בעיקר אין מכיוון שהרבה פעמים ההתפתחות השפתית שלהם תקינה לרוב ועשויה למסך את התמונה הקלינית, ובעצם הדגל האדום של עיכוב שפתי לא בא לידי ביטוי כאן הרבה פעמים. ודבר שני ומאוד משמעותי, שהרבה פעמים יש קיימת חפיפה עם סימפטומים של הפרעות פסיכיאטריות אחרות שגורמים או למתן של הבחנה שגויה, או שמדובר בקומורבידיות שממסכת את הפרעת הקור, ואני אדבר על זה במחקר שלנו. סקירה מעיתון לגבי מחקרים ב-11 שנים האחרונות על קומורבידיות בילדים עם ילדים ובוגרים עם אספרגר ועם אוטיזם, ובעצם אנחנו מדברים פה על מספר קומורבידיות, אני לא אתחיל להיכנס לזה כי אין לנו זמן, אבל קומורבידיות העיקריות שמדובר בהן הן דיכאון, הפרעות ביפולריות בגיל היותר מבוגר, הפרעות חרדה, ששוב פעם יש הרבה פעמים אוברלאפ עם הקור סימפטומס של האוטיזם, כל הנושא של OCD, של אובססיב קומפלסיב דיסאורדר, שהרבה פעמים, ויש הרבה מחקרים על זה, האם מדובר בבעיה הבסיסית של האוטיזם, או האם מדובר בקומורבידיות, וכמובן הנושא של ADHD, נושא מאוד חם כתחלואה נלווית לאוטיזם, ובעצם ב... DSM-5 הולכים להוציא את ה-PDD מה-exclusion criteria ל-ADHD, ומכיוון שהם מודעים לכך ויש הרבה מחקרים שמראים ש-ADHD זה הקומורבידיות השכניה בשכיחותה בילדים עם ASD, יש גם הרבה אוברלאפ גנטי, וגם מבחינה טיפולית הטיפול בסטימולנטים יעיל בילדים עם אוטיזם, אמנם בשכיחות יותר נמוכה מילדים עם ADHD pure, אבל גם כן יעיל. אני אכנס שנייה לתהליך האבחון אצלנו במרכז לאוטיזם באסף הרופא. הרבה פעמים ילדים שמגיעים אלינו הם ילדים שאנחנו צריכים לעשות הבחנה בעקבות חשד לאוטיזם, זה תהליך מורכב שהמטרה שלנו היא גם לשלול הסברים אחרים להתנהגות של הילד, לבסס את רמת התפקוד הכללית של הילד, לעשות DD להבחנות שונות. אנחנו משתמשים בכלים שונים וחשוב מאוד שהשימוש בכלי המדידה יהיה בכלי מדידה מתוקפים. ובעצם מהו התהליך? הילדים והמשפחה מגיעים אלינו לארבעה מפגשים, כאשר המפגש הראשון הוא מפגש שבו מועבר להורים רעיון לאוטיזם, הרעיון המתוקף, אוטיסטים דיאגנוסטיק אינטרוויו ריוויזד, שהוא רעיון שמכוון לאיסוף מידע על תפקוד חברתי, תקשורתי והתנהגותי של הילד. במקביל גם ההורים עוברים את הוויינלנד, שזה רעיון שבודק את היכולת ההסתגלותית של הילד.
אנחנו נותנים גם להורים שאלון לאיסוף היסטוריה רפואית על הילד ועל המשפחה, תהליך הריון, לידה, תחלואה במשפחה, אם יש עוד ילד עם אוטיזם במשפחה, סינדרומים במשפחה, כל זה עוזר לנו לקבל תמונה כללית בעצם על הילד ועל המשפחה. ולילדים מעל גיל 5 אנחנו גם מעבירים שאלון גם להורים וגם לגננת או למורה, שאלון הערכה קונורס, את הגרסה הארוכה שבה אנחנו בודקים גם את התחלואות הנוספות כמו חרדה, התנהגות כמו ODD, וגם אנחנו מעבירים, אנחנו רופאים, רעיון התנהגותי להורים שבו אנחנו שואלים שאלות ספציפיות שקשורות לחרדה ולקומורבידיות אחרת עם דגש על, על אוטיזם, על ילדים בספקטרום. הפגישה השנייה בדרך כלל אנחנו מבצעים את הפרופיל ההתפתחותי של הילד על ידי הפסיכולוגים שלנו בהתאם לגיל הילד וההתפתחות השפתית שלו. הפגישה השלישית היא התצפית הסטנדרטית, האדוס, שזו תצפית סטנדרטית על תקשורת ואינטראקציה חברתית והמשחק של הילד, כאשר בגילאים שונים אנחנו מבצעים אדוסים שונים כתלות בהתפתחות ובשפה של הילד. בנוסף אנחנו עורכים, נותנים להורים, לגננת או למורה שאלונים שבה אנחנו בודקים איך האינטראקציה של הילד עם בני כיתה או בני גיל, ולפעמים אנחנו מבקשים מההורים להביא לנו, לצלם לנו סרטי וידאו של הילדים, איך הם באינטראקציה עם ילדים אחרים בגן, כי סך הכל כשאני רואה את הילד בתור הרופא, אני רואה אותו בתצפית חצי מובנית אדוס מול מבוגר, ולא בסביבה הטבעית שלו, אז אנחנו הרבה פעמים נעזרים בסרטי הוידאו, ולפעמים אנשי מקצוע שלנו מגיעים, מגיעים לבתי הספר ולגנים לתצפת על הילדים. ועכשיו אני רוצה לדבר על מחקר שאנחנו עכשיו עורכים במרכז שלנו, כשהמטרה שלו היא הייתה לקחת ילדים מעל גיל 5 עם IQ מעל 70 שהגיעו לנו לאבחון ראשוני במרכז, וגם לבדוק עם איזה אבחונים קודמים הילדים הגיעו אלינו, ולאחר מכן כשהילדים אובחנו בספקטרום איזה תחלואות נלוות מצאנו לילדים הללו. אז מתוך 724 ילדים מגילאים 15 חודשים עד 226 חודשים שהובחנו ביחידה שלנו ב-11 שנים האחרונות, איתרנו 58 ילדים מעל גיל 5 עם IQ מעל 70. חשוב לי לציין שרק מ-2006 אנחנו מבצעים אבחונים קוגניטיביים, אחרת היו לנו נתונים הרבה יותר גדולים, וגם המחקר הוא בפיילוט, יש לנו הרבה נתונים שאנחנו אוספים כרגע. מתוך ה-58 ילדים הללו, 36 ילדים, זה היה אבחון ראשון שלהם. כלומר, מדובר ילדים שהובחנו מעל גיל 5 לראשונה בספקטרום עם IQ מעל 70. הגיל הממוצע היה 8 שנים וחודשיים. IQ הממוצע היה סביב ה-100. יחס בנים לבנות היה 9-1, יחס יותר גבוה מהיחס במחקרים אחרונים. שוב, מדובר בילדים עם תפקוד גבוה קוגניטיבי. ובעצם בדקנו עם איזה אבחונים קודמים היו לילדים הללו, ומצאנו ש-25% מהילדים הללו אובחנו קודם עם ADHD, פיור, 22% עם איזשהו איחור התפתחותי, שוב מדובר בילדים עם IQ מעל 70, 17% עם הפרעה רגשית, ילדים עם חלקם 11% עם בעיות התנהגותיות, והיו מספר ילדים שבעצם לא אובחנו בעבר, ובעצם אצלנו זה היה האבחון הראשון. ולאחר מכן, לאחר שהילדים הללו הובחנו בספקטרום עם תפקוד קוגניטיבי גבוה, בדקנו איזה תחלואות נלוות נמצאו אצלנו באבחונים שלנו על פי השאלונים המתוקפים שעשינו להם, ומצאנו ש-33% מהילדים האלה בעצם הובחנו עם תסמיני ADHD, 20% עם הפרעות חרדה, אחוז יותר קטן עם בעיות התנהגות, בעיות שפה, לקויות למידה והפרעות נוירולוגיות. כלומר, אנחנו רואים ילדים שבעצם הגיעו לנו אחרי גיל 5 לאבחון ראשוני בספקטרום, עם הבחנה כביכול של ADHD, ובסופו של דבר הם הובחנו בספקטרום עם תחלואה נלווית, שהאחוז הכי גבוה של תחלואה נלווית היה בעצם תסמיני ADHD. לסיכום, מורכבות ועיכוב אבחון ילדים עם אוטיזם בתפקוד גבוה נובעת אין, מכיוון שיש שוני בין הילדים, מדובר על ספקטרום של ילדים שנמצאים בקצוות, כאשר הילדים הגבוהים קוגניטיבית עם השפה הגבוהה, הרבה פעמים יש עיכוב בהבחנה שלהם, הרבה פעמים התחלואה הנלווית, הקומורבידיות הנלווית, ממסכת את תסמיני הקור, ולפעמים ניתנת להם הבחנה שגויה בשל חפיפה עם תסמיני הקור הבסיסיים של אוטיזם. ובעצם חשוב להכיר את התחלואות הנלוות לילדים על רצף האוטיזם, על מנת לבצע אבחון מדויק גם להבחנה המבדלת וגם לתחלואה הנוספת, לבנות שאלונים נוספים, שאלונים ספציפיים, כי סתם לדוגמה חרדה בילד עם אוטיזם הרבה פעמים בא לידי ביטוי דווקא ב...
אגיטציה ופגיעה עצמית ופחות עיבוד עניין באחר, שזה קיים מלכתחילה, אז צריך שאלונים שהם ספציפיים לילדים בספקטרום. המטרה היא למנוע תחלואה נלווית, במידה ויש תחלואה נלווית לטפל בה בטיפולים התנהגותיים, ואם לא בטיפולים תרופתיים, ולא להגיד מכיוון שהילד בספקטרום אין צורך לטפל, וכמובן לעקוב אחר, לאורך השנים אחר תחלואות אפשריות, מכיוון שהרבה פעמים אנחנו לא נראה את הילדים האלה בגיל הבוגר, הפסיכיאטרים עוקבים אחריהם עם תחלואות שונות, שוב מדובר לא רק על תחלואות פסיכיאטריות, גם תחלואות נוספות. זהו, אני רוצה להודות לדוקטור דיצה צחות, מנהלת המרכז, ולדוקטור אסתר בן יצחק, קלינאית תקשורת מהמרכז, שעזרה לי באיסוף הנתונים והמחקר. תודה. אני שמחה להזמין את דוקטור גבריאלה בינדר, שהיא רופאה פסיכיאטרית לילדים ונוער, יועצת בגנים ובתי ספר לחינוך מיוחד, והיא תרצה לנו על דילמות אתיות בעקבות מגמת העלייה באבחון רצף האוטיזם. שלום, אני רוצה להזמין אתכם לסוג אחר של הרצאה שמזמינה יותר לחשיבה כחלק מהעבודה שלנו האבחונית. אני רוצה גם להזכיר שאנחנו נמצאים בכנס של התפתחות הילד, ואני רוצה להסתכל על הילד שאובחן בספקטרום, אני אשתמש בשמות שכבר נאמרו, ASD, זה הספקטרום האוטיסטי. רוצה לראות את הילד שהוא עדיין ייצור, גם הילד שאובחן כ-ASD בגיל צעיר, הוא ייצור שהוא מתפתח והוא משתנה, אך לרוב, לפי מה שאני רואה במציאות, ההבחנה שלו עם השנים איננה משתנה. אני הייתי רוצה להזכיר לכם שהנושא הזה שפעם היה שייך רק לנו, לאנשי המקצוע, הפרעה נאורו-התפתחותית, הפכה היום לדילמה חברתית, למשהו שמאוד מדובר גם בעיתונות המקצועית, אבל גם יש פה משהו שהופיע גם בידיעות, מדברים הרבה על הנושא הזה. אני אציג כמה דילמות. הדילמה הראשונה, היא באיזה מציאות אנחנו נמצאים. אני רוצה להגיד לכם מה המציאות בקליניקה. אני עבדתי מעל 20 שנה כפסיכיאטרית ילדים ונוער, ורוב השנים האלה כמאבחנת, מטפלת בקהילה, וכל הילדים שאני הבחנתי וטיפלתי ושנסו את ההבחנה הזאת, הם היו מבחינתי 100% סובלים מההפרעה הזאת. אני חושבת שכל אחד מי שנמצא פה ויש לו ילדים כאלה בטיפול או באבחון, הוא בטוח ב-100% שזאת ההפרעה שלהם. בסטטיסטיקה אנחנו רואים נתונים שהם, בוא נגיד, הם תופעה, לא רוצה להגיד בדיוק איזה סוג של תופעה, אבל יש פה גדילה מסיבית, שלפני, בשנות ה-90, ילד אחד מתוך 2,500 היה מאובחן כאוטיסט, היום זה הגיע לאחד מתוך 88, ואתם רואים בסוף הגרף יש איזושהי תחזית, שמי הנתונים הסטטיסטיים הקיימים עד 2008, זה נתונים קיימים, אם הקצב גדילה של האבחון, אני קוראת את זה של האבחון, יעלה באותו קצב, אנחנו נגיע למשהו כמו אחד מתוך 50 אנשים יאובחנו כאוטיסטים. זה ללא ספק מדובר בתופעה שהיא מעל, היא תופעה חברתית. עכשיו אני רוצה להביא לכם את המבט שלי שעברתי מטיפול בקהילה, בקליניקה, להיות יועצת של החינוך המיוחד. נכון להיום אני נמצאת ממש בשטח, בגנים הטיפוליים ובבתי ספר לחינוך המיוחד, ולתאר לכם את התמונה כפי שהיא נמצאת בגן תקשורת. כפי שאתם רואים את התמונה מלמעלה, כל הילדים, אבל כל הילדים מאובחנים באותו אבחון של ASD. כל הילדים מגיעים לגן תקשורת עם אבחונים מסודרים. משהו שאני רואה שמסתתר מאחורי, אתם רואים יש שם הפרצוף של ילד, הילדים הם מאוד שונים ומסתתרים תחת אותה הבחנה שאני קוראת לה ואני המחשתי אותה כמסכה. יש ללא ספק תמיד בכל גן ילד אחד או שניים שבהחלט הם ילדים על הספקטרום. יש בכל, כמעט בכל גן ילד אחד או שניים שהם בעצם סובלים מפיגור. זה דבר שהוא, אפילו שיש פה תמונה של ילד עם דאון סינדרום, יש בגן מסוים שאני מבקרת בו ילד שהוא בהחלט נראה כך. עוד קבוצה
גדולה של ילדים היא הילדים עם בעיות קשות בהתפתחות השפה, עם ליקויים שפתיים קשים. הילדים האלה, כמובן שבעתיד, זה גם השינוי שבא על ה-DSM-5, להוריד את הקריטריון הזה שיכניס ללא ספק הרבה ילדים עם בעיות שפתיות ולא עם בעיות תקשורת. עוד קטגוריה שהיא קיימת, שאני קראתי לה attachment disorder, יש מספר ילדים שהבעיה המרכזית שלהם היא בעיה בינם לבין ההורים שלהם, כפי שאת הזכרת בהרצאה הראשונה שלך, ואני הייתי נורא שמחתי להרצאה הראשונה. לפי מה שאני ראיתי בהסתכלות בתיקים של הילדים, אין כל כך התייחסות ברוב האבחונים למה שקורה עם הילד, בין הילד להורים שלו. הייתי רוצה להזמין את כל מי שעוסק בעבודה הזאת בגיל הרך להתייחס מאוד למה שקורה, מי ההורה, לא רק גילו ומוצאו ואיזה שפה מדברים בבית, אלא מי הוא ואיזה יחס יש לו עם הילד. הוא ללא ספק שנמצא בכל גן גם ילד שיש לו איזושהי הפרעה פסיכיאטרית, כפי שהוזכר פה הנושא של האנגזייטי או סידי, לפעמים אפילו את המעט הילדים שיש להם סכיזופרניה של הילדות. עכשיו דילמה מספר 2, מהי המשמעות של החוסר יציבות של ההבחנה של ASD בגיל צעיר? נתונים שפורסמו לאחרונה, בשנה האחרונה, מראים איזשהו משהו לא כל כך, לא יודע, אני מקווה שאני לא הראשונה שאני אדבר על זה, אבל בכל זאת, ילדים שהובחנו כ-ASD, בעיקר אלה שהובחנו כ-PDD נוס, אלה שהפרעתם היא לא כל כך קשה, בעצם הוכח במחקרים, יש פה מטה-אנליזיס של מספר מחקרים, שרק שליש מהם בעצם ממשיכים בפולו-אפ אחרי 3 שנים להיות בספקטרום. יש בעצם משהו שההבחנה שלהם משתנה, ופה אני מזכירה גם את העבודה של תל השומר של דוקטור גביס, שהיא בעצמה במסקנות של הגן של מכון התפתחות הילד ושל הגן שלהם שם בתל השומר, נתונים מאוד דומים, רק שליש מהילדים בעצם המשיכו בגני תקשורת. אבל זה מודל שקיים, והרוב, מה שאני רואה בגנים, ההבחנה בעצם ממשיכה עם הילד. עוד דילמה שמלווה את הילד בגדילתו, היא איך משפיע הנושא של אפליה לטובה של גני תקשורת מול הגנים הטיפוליים. אני חושבת שכל מי שנמצא פה יודע, וגם דובר בדיון שבמליאה, שהגנים של הילדים האוטיסטים הם הגנים הטובים ביותר הנחשבים, הם מקבלים הכי הרבה תקציבים. לפיכך, הורים רבים מבקשים להגיע לגנים האלה, ובדרכים של שכנוע, אני לא יודעת איך, הם מצליחים בעצם לבקש מהרופאים ולקבל אבחון כזה, כשבעצם זה ידוע לכולם שהילד לא ממש עונה לקריטריונים של ASD. עכשיו שאלה מאוד גדולה, דילמה מאוד גדולה, האם טובת הילד או טובת כל הילדים שבגן תקשורת? עכשיו ללא ספק שגם ההורים וגם הרופאים רוצים את טובת הילד, זו מילה מאוד גדולה שאנחנו משתמשים ברפואת ילדים. כשאני הולכת לגן ואני רואה שרוב הילדים בגן לא כל, הם ילדים מאוד תקשורתיים רוב הילדים בגן, והילד שבאמת בספקטרום הוא יושב בצד, שהתעסקות של הגננת עם הילדים האחרים שדיברנו עליהם, ודווקא הילד שהוא הכי, הכי זקוק לגן הזה, הוא נהיה החריג והוא נהיה זה שיושב יותר בצד. אז אני חושבת שיש פה גם איזושהי בעייתיות בדינמיקה בין טובת הילד לכלל הילדים. האם האבחון הראשוני הזה, ה-ASD, שנמצא בתיק של הילד, גורם להטיית הטיפול והיחס של הילד? אוקיי, יש עוד הרבה, אז אני חושבת שכן, אוקיי. אני רוצה לדבר על משהו מאוד חשוב, שזה העלייה של הילד לכיתה א'. זו נקודה מאוד חשובה, שנכון להיום היא נמצאת אך ורק במסגרת של משרד החינוך. הם צריכים אני לא שמעתי שרופאים משתתפים בהחלטה החשובה הזאת.
ברגע שהילד הוא נושא עדיין את האבחון של ה-ASD, הוא ממשיך באופן אוטומטי לכל המסגרות שמסגרות של האוטיסטים. לפעמים המסגרת הזאת לא מתאימה לו. לגבי התגמול, אני יודעת שיש הרצאה אחריי שתדבר על הנושא של ביטוח לאומי והתגמול המועדף, וכמובן הייתי רוצה לשים גם את הנושא שילד גודל והופך להיות נער. ואני פגשתי נערים שונים שנושאים את אותה הבחנה כמו עם המסכות האלה. חלק מהם הם בעצם ילדים עם חרדות שכבר לגמרי לאוטיסטים, חושבים על צבא. הם לא יודעים שזה רשום להם בתיק הרפואי, הבחנה כה קשה, הם לא יצליחו להגיע למה שהם רוצים להגיע. הם שואלים את עצמם שאלות, כמובן מי ששואל את עצמו את השאלות שאני שמעתי מהם, הם לא הילדים האוטיסטים אלא ילדים שנושאים הבחנות אחרות. ההמלצות שלי, קודם כל משהו מאוד פשוט, לתת לילדים האלה שאנחנו לא בטוחים שהם אכן בספקטרום את החשד ל-ASD, את הסספקטית ASD. מבחינת ההורים, מבחינת הרופאים, מבחינת כל האנשים שמטפלים בילד, הנושא של החשד הוא נושא שנותן תקווה. תקווה היא נמצאת גם באבחון. אנחנו שומעים הרבה שהילדים משתפרים בגלל הטיפולים. אני רוצה להגיד שאני חושבת שילדים משתפרים הרבה גם בגלל הנושא שלפעמים היה איזושהי טעות באבחון. אז אני חושבת שאם אנחנו נשים אבחון נכון, אנחנו ניתן תקווה לילד. כמובן אני בעד להרחיב את המודל הזה של הקיים, הגן האבחוני תקשורתי שהוא קיים בתל השומר, להרחיב אותו לכל הארץ, זה יכול בהחלט לעזור. כמובן אבחון מחודש של כיתה א', עלייה לכיתה א' בעצם מפנה את הילד לכיוון הנכון, מי שצריך להיות בבית ספר בכל המסגרות של החינוך המיוחד התקשורתי שיש שם, ומי שצריך להיות בכיוון השפתי או בחינוך הרגיל או כל אחד שיהיה במסגרת המתאימה לו. אוקיי, זה בבקשה. תודה. קודם כל, יש הרבה אנשים שלא יושבים, אני רוצה להזמין את כולכם לכאן, אפשר תמיד לצאת מאחורה, זאת המטרה של כל המושבים המקבילים האלה, שתוכלו לעבור לפי מה שמעניין אתכם, אבל יש פה מקומות נוחים, ואני רוצה להזמין היום, רגע, בדיוק, את דוקטור אורית סטולר מהמרכז לאוטיזם בבית החולים אסף הרופא, על אבחון של אוטיזם בגיל הרך. כמה מוקדם ובאיזה כלים? שאלת השאלות. נכון, טוב. שלום קודם כל. אז באמת נשאלתי להביא את התשובה על כמה מוקדם ובאיזה כלים אפשר להשתמש. אז בעבר, שלא נשכח, דיברו על זה שהאוטיזם זה בעצם לקות אחת, התנהגותית, האמא המקרר שכולנו שמענו על זה, ומדובר על תסמונת אחת. לעומת זה היום אנחנו כבר יודעים שמדובר על איזושהי לקות שהיא נורו התפתחותית, עם מרכיב נורולוגי, ביולוגי, ברור. אנחנו מדברים לא כל כך מזמן, זאת אומרת, העבר הזה שאנחנו מדברים עליו זה בשנות ה-80, כבר דיברו על, עדיין על אמא מקרר, כאשר מבחינה אבחונית, לפני עשור דיברו על זה שאי אפשר לאבחן אוטיזם לפני גיל 3. אז בעצם, לפני שניכנס אל הגיל, למה בעצם צריך לאבחן בכלל מוקדם? אני חושבת שאין מחלוקת היום בספרות על זה שטיפול אינטנסיבי ומוקדם יש לו משמעות פרוגנוסטית לעתיד. האמרה הזאת או המשפט הזה מבוסס על הרבה הרבה מחקרים, כולל מחקרים של הדמיה מוחית שמראים את הקונקטיביות שהיא משתנה כתוצאה מהתערבות התנהגותית. אחת העבודות שיצאו מהמרכז שלנו על ידי דוקטור צחור, שעל באמת מראה את השינוי המוחי כתוצאה מההתערבות ההתנהגותית. הדבר הזה כל כך מבוסס שאמריקן אקדמי אוף פדיאטריקס ב-2007 יצאו עם הנחיות מאוד מאוד ברורות, שכל ילד, כל פעוט, מגיל 18 חודש ועד גיל 24 חודש, מחויב לעבור סינון, שאלון סינון, בשאלה של אוטיזם. בנוסף לזה, כל ילד שיש חשד באיזשהו ביקור אצל רופא ילדים, שהחשד יכול לבוא מצד ההורים, מצד המטפלים, מצד הרופא, או שיש לו אח על הרצף, כי אנחנו יודעים היום שאם יש
ילד אחד על הרצף, השכיחות או הסיכוי שיהיה עוד אחד לצערנו עומד כבר על 18%, שזה אמרה שונה ממה שאמרנו לפני שנה. כל ילד כזה חייב לעבור סינון ראשוני, ובמידה והסינון יוצא חיובי, יש להפנותו לאבחון גדול יותר ומקיף יותר. אבל הם אומרים עוד דבר. הם אומרים שבאותו רגע שעולה החשד, יש לשלוח את הילד במיידית לבדיקת שמיעה ולהתחיל לטפל. ולמה? כי אנחנו יודעים שהתערבות מוקדמת משפרת פרוגנוזה. אז כחברה, אני חושבת שיש לנו אינטרס לטפל בילדים האלה כמה שיותר מוקדם, העלות הכלכלית של החברה, ובאמריקה הכל כסף, יותר זולה לטפל בהם שהם קטנים, מאשר אם נחכה שהם יהיו גדולים והם יהיו יותר תלויים בחברה. ומתוך זה בעצם האמריקן אקדמי כמובן כהרגלה עושה תרשים זרימה מאוד יפה, והביא אותנו לשאלה, אז כמה מוקדם, האם אנחנו רק בגיל שנה וחצי יכולים להבחן, או האם אפשר גם קודם, או האם רק מגיל שלוש, כמו שאמרו, לפני עשור. או השאלה היותר מעניינת, זה האם אפשר להבחן אפילו לפני גיל שנתיים. אז איפה הבעיה? הבעיה היא, כבר נאמרה בהרצאה הראשונה, שחלק מהתסמינים הם לא רלוונטיים. זאת אומרת, מה שכתוב ב-DSM, למשל, יכולות חברתיות, זה לא רלוונטי לילד מתחת לגיל שנתיים. כי בגיל שנה, למשל, הילד משחק במקביל. הוא רק צריך להסתכל על הילדים, לא צריכה להיות שם אינטראקציה חברתית. מבחינה שפתית, אנחנו עדיין לא מצפים לילד שינהל איתנו שיחה בגיל שנה. כל השפה הסטריאוטיפית, האקולילה, מופיעה רק מאוחר יותר. התנועות הסטריאוטיפיות הרבה פעמים מופיעות מאוחר יותר. אז איך אני אוכל לזהות אוטיזם לפני שהתסמינים האלה בעצם עולים על פני השטח? רוב העבודות מבוססות על עבודות על אחים. מילה אחת על העבודות, על הרצף העבודות הזה, יש תוכנית מדהימה שקורית בעולם, שכמובן מרכזה בארצות הברית וקנדה, שאחים של ילדים על הרצף נבדקים בגיל 3 חודשים, בגיל 0.5 שנה, בגיל שנה, בגיל שנה וחצי, בגיל 2, עד גיל 3, ולאורך כל השנים האלה הם עוברים בטריה של בדיקות, כולל EEG, בדיקות שמיעה, בדיקות eye tracking, כל מיני דברים בסגנון הזה, והם עושים מבחנים ויכולות קוגניטיביות, ויכולות, מחפשים את התסמינים של האוטיזם, של היכולות החברתיות תקשורתיות. ומה שעולה מהעבודות האלה, וזה עבודות מדהימות, זה שבשנה הראשונה בעצם אי אפשר, אין שום דבר בהתנהגות של הפעוט שיכול להיות סממן או לשמש אותנו לאבחון של אוטיזם לפני גיל שנה. אבל מה קורה מגיל שנה? ובעבודות שמפורסמות כבר בשנים האחרונות, וב-2010 ככה יצא מאמר יפה שככה מקווץ את כל התסמינים, אז אנחנו רואים שיש היעדר תגובה לשם, קשר עין לא מבוסת, היעדר חיוך חברתי, קושי בהבעת עניין חברתי ורגשי, איחור בולט בכל ההיבטים של חיקוי מוטורי ואורלי והפחתה בביטויים הרגשיים חיוביים כלפי הסביבה. אלה היו הדברים שהם מצאו שמנבאים אוטיזם בטווח הארוך. אני חושבת שמה שאני שומעת בקליניקה הרבה פעמים זה את ההורים שהם אומרים, אני לא מצליח להגיע לילד שלי, יש פה משהו, אני נורא מנסה, ההורים נורא עובדים בליצור את הקשר, והילד לא בדיוק שמה. וזה בא מאיזשהו, ואז תמיד ההורים, במיוחד האימהות, אנחנו תמיד בודקו ואומרים משהו לא בסדר אצלנו, ועושים הרבה בדק בית, אבל החוסר יכולת ליצור את הבנדינג הזה, הוא לא תמיד בגלל האימא, הרבה פעמים זה הצד השני. הדבר הנוסף שאנחנו יודעים שיכול לנבא אוטיזם זה החקירה של הצעצועים, המשחק הוא שונה. הבחינה הוויזואלית שהם לוקחים את הצעצועים, הם הופכים אותם, הם חוקרים אותם, הם נתקעים על פרטים קטנים והתנהגויות חזרתיות לא רגילות, זה גם דברים שרואים אצל הפעוטות בסביבות גיל שנה עד שנה וחצי. אז מה האתגר באבחון מוקדם? קודם כל, השאלת השאלות, כמה זה יציב ההבחנה? אם אני שמה הבחנה לילד על הרצף, בגיל שנה, בגיל שנה וחצי, האם זה מחזיק גם בהמשך? ואיזה כלים יש לי להשתמש בהם? ועל באמת, מה קורה לתסמיני האוטיזם עם הגיל? אז יציבות האבחון של ASD מעל גיל 3 כבר די מבוסס מחקרית שעומד על 80% עד 100%. הוצאתי את השקופיות שמראות את זה בגלל חוסר זמן. ומה קורה מתחת לגיל 3? אז המחקרים שמסתכלים, אז מדברים על בין 54% עד 100%, אבל כשמסתכלים יותר טוב על העבודות האלה, אז רואים ש4 מתוך ה-11 עבודות האלה, היציבות של האבחון עומד על 100%, כאשר כולם שמים דגש על זה שהאבחון צריך לעשות על ידי איש מקצוע מנוסה.
רק שתיים מתוך העבודות הראו יציבות של מתחת ל-70%, ומה שמאוד ככה נותן אופטימיות מבחינתי זה ששתי עבודות שבדקו אבחון מתחת לגיל שנתיים על ידי אנשי מקצוע, זה עמד על 100%. אז אנחנו אומרים שהיציבות של האבחון הוא לא רע בכלל לאורך השנים. ואז השאלה היא, מי זה הילדים האלה שאני נותנת להם הבחנה, ואולי אני אטעה, אולי נתתי הבחנה שבהמשך היא לא תחזיק, כשאני אבדוק את הילדים האלה שוב בגיל 3. אז הילדים שיצאו, שההבחנה הייתה אולי לא נכונה או לא ספציפית, זה היו בעיקר הילדים שהחסרים החברתיים שלהם היו מאוד מאוד קלים, או אלה עם היכולות הקוגניטיביות המאוד טובות. וזו קבוצה, שוב אני מציינת, מאוד קטנה, גם מהמרכז שלנו יצאה עבודה בעניין. אז אמרנו כבר שאפשר להבחן לפני גיל שנתיים, יש לנו סימנים שאפשר להיעזר בהם על סמך עבודות, בעיקר על סמך עבודות של אחים, ואז איך אנחנו מאבחנים? נכון להיום דוקטור מאירסון הציגה את המודל שלנו, וזה לא רק המודל שלנו, זה המודל היום שמקובל בעולם, במיוחד במקומות שעוסקים במחקר. אז האבחון נעשה בעיקר על ידי מפגש עם ההורים, שאלונים ותצפיות. אבל זה לא פשוט, זה משימה ממש מורכבת, כי אין לנו סמן ביולוגי מובהק להיעזר בו. התמונה הקלינית היא מורכבת ומשתנה, טווח החומרה והתסמינים הם שונים ילד לילד, וכמובן אנחנו מדברים על ילדים עם פיגור שכלי, ילדים עם קוגניציה, גם ילדים שעם קוגניציה מעל 140 אנחנו רואים לפעמים, וכמובן שאנחנו צריכים לשלול את בעיות אחרות, כמו בעיות רפואיות או בעיות נורולוגיות אחרות, וחרדה ודברים אחרים שדובר עליהם קודם. יש לנו הרבה כלי סינון, אבל אני לא אדבר עליהם, אם זה הצ'אט, האם-צ'אט וכו', וה-CSBS, שזה כלי ככה שתופס תאוצה היום במחקרים, אבל אני רוצה לדבר על מה חדש באבחון. אז מה שהכלים החדשים שיש לנו, זה יש לנו את, בעצם את ה-ADI ואת ה-EDOS שהם לא חדשים, שהם כבר הרבה שנים בשוק, וזה בעצם כלי מתוקף וככה ציינו אותו קודם, אבל ה-EDOS שמשתמשים בו היום, ה-First Edition, הוא בעצם מתוקף לילדים מגיל שנה וחצי. אז מה חדש בתחום הזה? בימים אלו בעצם יצא ה-Second Edition, שבעצם ה-Second Edition הוא בא ואומר, או יש לו שם מודול שהוא לטאדלרס, שהוא מגיל שנה עד גיל שנתיים, והוא באמת כלי מתוקף שניתן להשתמש בו לאבחון של ילדים על הרצף. אז ה-EDOS Toddler 2, ה-EDOS Toddler מהמודול 2, מה-Second Edition, הוא בעצם הכלי שאנחנו יכולים להיעזר בו. אבל באמת הוא מאוד חווייתי, הוא מעלה ומציף את התסמינים שדיברנו עליהם מקודם. ואני רוצה להציג ממש בקצרה עבודה שהוצגה בימים האחרונים, יצאה ככה החוצה, בעצם של ווטרבי, שהיא בעצם בדקה 5,400 ילדים, היא העבירה להם את ה-CSBS, את הסינון הראשוני במרפאות רפאי הילדים, 82 ילדים משם הותרו כקבוצת סיכון ל-ASD, הפעוטות האלה עברו את ה-EDOS Toddler באותו רגע שהם מובחנו, שזה עד לפני גיל שנתיים, ושנה אחר כך הם עברו את ה-EDOS הרגיל, 1, 2 ו-3, לפי היכולות השפתיות שלהם. האינפורמציה נאספה כמו שנאספת אצלנו במרכז, ודוקטור מאירסון הציגה, והילדים, אותם ילדים קיבלו הבחנה, אחת משלוש, או confirm ASD, או ruled out, או deferred diagnosis. 56 פעוטות קיבלו הבחנה של ASD, וכשעקבו אחרי שנה והסתכלו על היציבות של האבחון, בעצם לראות את האמינות של ה-EDOS Toddler, עדיין ההבחנה נשארה בעינה. 12 פעוטות שקיבלו איחור כללי או ילדים שהיו תקינים, גם עם הזמן, אחרי שנה, שנה וקצת, שמרו על ההבחנה שלהם. ו-14 ילדים שקיבלו את ה-deferred diagnosis, 3 מהם הובחנו בהמשך כ-ASD, 10 כילדים רגילים, ואחד נשאר ללא הבחנה. זאת אומרת, המסקנה היא ש-EDOS Toddler הוא כלי טוב לפתור של ילדים על הרצף. גם הוא מאתר את אלה שכן על הרצף, וגם את אלה שלא. וה-17% שקיבלו את ה-deferred diagnosis, זה גם איזושהי אמרה מסוימת. לצערי, אני לא אעבור על זה, אבל מרקרים ביולוגיים זה העתיד, אפשר לדבר על זה בפעם אחרת, אבל אני חושבת שאנחנו, המרחק הוא לא רחוק ליום שאנחנו כן נשתמש בכל מיני מרקרים ביולוגיים לאבחון. ומה שחשוב לי לומר זה כזה דבר. אחד, שלמרות שהתסמינים, אפשר לאתר אותם מוקדם, עדיין בארצות הברית, האבחון הוא בדרך כלל נעשה אחרי גיל 3. המצב בארץ שונה,
הקצוות במרכז הארץ, האבחון נעשה יותר מוקדם, בפריפריה יותר מאוחר. ילדים מתחת לגיל שנה, אי אפשר לאבחן אותם עדיין בכלים מתוקפים. ילדים על הרצף שכן מאובחנים מגיל שנה, האבחון הוא סך הכל יציב, ואדו סטדלר הוא בסופו של דבר כלי אבחוני מתוקף וטוב שאפשר להשתמש בו. תסמיני הליבה של האוטיזם הם משתנים עם הגיל, ואנחנו זה. תודה רבה. ההרצאה הבאה מחזירה אותנו שוב לדילמות אתיות. תרצה דוקטור אורלי נקר, וזו עבודה משותפת לה ולפרופסור בועז פורטר, מהמכון להתפתחות הילד במכבי השלום, תל אביב. שלום לכולם. אז כבר חלק גדול מהדברים שאנחנו דנו בהם ונרצה לדון בהם נאמרו פה. אנחנו נציג את זה כמו שהוצגו דברים, כל אחד מנקודת מבטו, אז ננסה להציג את זה מהמקום שלנו, מהפגישות שלנו עם המשפחות והילדים. ובעצם המטרה שלי היום, זה הדגש העיקרי, שנצא מפה עם איזשהו רעיון לשיתוף פעולה בין הצוותים של המכונים להתפתחות הילד, הצוותים באשר הם, עם יועצים חיצוניים, פרטיים ואחרים, ואנחנו תכף נתייחס. חשוב לי, על רקע כל הדברים שנאמרו פה עד עכשיו, שנקבל יותר את המושג של working diagnosis בתהליך ההבחנה של פעוט החשוד להבחנה בספקטרום האוטיסטי. וחשוב לי מאוד, זה הוזכר בהרצאה הקודמת של הקודים האתיים, שנשמור על הקודים המקצועיים שלנו בתהליך מתן ההבחנה של פעוטות בספקטרום, בלי שנהיה מושפעים מלחץ ההורים, מזכויות החוק, מהחוק שנכנס בשנת 2009. ראינו את זה כבר קודם בשקף, אנחנו יודעים ששכיחות האוטיזם בעלייה מתמדת עם הפרוגנוזה לקראת השנים הבאות. וגם בארץ, המאמר של דוקטור מיקי דודוביץ' שיושב פה בקהל, גם הוא הראה שבישראל יש עלייה בשכיחות האוטיזם פחות מבארצות הברית, כשאחת הסיבות להשוואה, אם אני מתייחסת לדברים שאורית אמרה, זה שבארצות הברית באמת יותר מאבחנים עם האדוס, ובישראל עובדים בשיטות אחרות, בחלק מהמרכזים או ברוב המרכזים, והרבה פעמים אצלנו פחות ילדים נכנסים לספקטרום בגיל הפעוט. ובסיבות לעלייה בשכיחות, רבים מאיתנו יודעים מה הם, יותר עלייה במודעות, ההרחבה של ההגדרה, ושמעתי פה חלק מהאנשים שיושבים, נכון הוא שהיום אנחנו חלק מהילדים עם הבחנות שונות ואחרות שהיו בעבר, כמו פיגור, כמו ילדי תסמונות, אנחנו מכניסים יותר לספקטרום מסיבות שונות, ויש גם יותר שיפור במיומנויות של אנשי הצוות ושל השימוש בכלים. עדיין, ואני נותנת דגש לשינוי בזכאות עקב חוק האוטיסטים כגורם, שאני בעצם מעלה אותו פה כמשפיע גם הוא על הנושא של העלייה בשכיחות האבחון. ב-2007, בהסתמך על דברים שקרו בעולם ודרישות של מהו נועל אבחון האוטיזם, התפרסם גם בארצנו דרישה מאוד ברורה למי האנשים שאמורים לאבחן אוטיזם, הוגדרו הרופאים שאמורים לאבחן אוטיזם, ניתן דגש לאבחון של רופא, אך גם של פסיכולוג, לא אבחון משותף לפעמים, אלא אבחונים בנפרד עם כתיבת דוחות נפרדים, וכמובן רצוי שישתתפו אנשי צוות רב מקצועי, תוך שימוש בכלי אבחון שהוזכרו פה בפירוט. המכונים להתפתחות הילד ביעד שלהם, מעבר להכל, הם בעצם לתת למשפחות מענה רב מקצועי תחת קורת גג אחת, כשהרופא הוא הקייס מנג'ר שמוביל את התהליך, וההורים מקבלים את השירות במרכז עצמו. על בסיס ספרות מקצועית ועל בסיס הדרישות, נבנה פרוטוקול אבחון וטיפול של הספקטרום האוטיסטי במכון שלנו ובמכונים אחרים להתפתחות הילד, שבעצם מתחיל, כמו שצוין פה, בקבלת אינפורמציה ראשונית בטפסים, פגישה עם ההורים וקבלת אינפורמציה דרך שאלונים. אם צוין קודם בפגישה עם אורלי על תורי ההמתנה, אז הילדים של הספקטרום נכנסים לאבחונים בדחיפות מאוד גבוהה, הם לא מתעכבים בתורי ההמתנה של המכונים, הם נבדקים על ידי רופא כבדיקה דחופה, הם עוברים אבחון של רופא לפעמים עם פסיכולוגית או איש צוות פארה רפואי אחר, נכנסים לתהליך של אבחון טיפולי לשתי פגישות עם פסיכולוגית ואיש צוות פארה רפואי, הפסיכולוגית לעתים אם היא מוצאת צורך עושה אבחון פורמלי בעצמה, ויציאה לביקור גן לפי הצורך ואם עולות שאלות הבחנתיות.
הצוות מסכם את החומר, את הפגישות השונות, שזה נע בין כ3-4 פגישות, לפעמים ל5 פגישות. נפגש עם ההורים, אני רוצה לתת דגש ואני אדבר בהמשך על שיחת הסיכום עם ההורים, ובשיחת הסיכום עם ההורים ניתנות המלצות. המלצות לטיפולים, להשמה, ליווי להורים בצורות שונות, אם על ידי אוס או אם על ידי קבוצות רכבת להורים, ודיבור על זכויות. אז דובר פה כרגע על 200 מאבחנים אוטיזם, אצלנו במכון בעצם הגיל הצעיר ביותר שאנחנו נפגשים עם השאלה ומאבחנים אוטיזם הוא סביב 12-13 חודש, זה הגיל הצעיר ביותר, שאנחנו עובדים מתוך החשיבות של האבחון המוקדם, חשיבות, ההתערבות המוקדמת, אבל צריך לזכור, וזה הוזכר גם אצל חבריי, את הנושא של האבחנה המבדלת, הקיימת והרחבה. אז אני רוצה להעלות פה, וזו הנקודה החשובה לדיון שאני רוצה להביא, את מה קורה לילד שמגיע למכון שלנו, לתהליך הרב-מקצועי, עובר את האבחון והצוות מתלבט בנושא. הילד נשאר במכון, עובר על הטיפולים ופגישות, ואנחנו קוראים לזה working diagnosis, ובמקביל ההורים בוחרים לצאת ולבחון, וזה לגיטימי, לקבל חוות דעת נוספת, הוא יוצא לאבחון פרטי. אם הוא יוצא לאבחון של צוות רב-מקצועי אחר, זה גם נושא שאני אעלה, אבל מבחינתי זה בסדר גמור, אבל מה קורה כשהוא נפגש בפגישה אחת עם נוירולוג, עם פסיכיאטר ולפעמים עם פסיכולוג? מה שחשוב לי ועולה פה בדיון זה מדוע או האם יש צורך בדיון בין הצוותים השונים שמאבחנים את הילד הזה. מי יהיה הקייס מנג'ר אחרי שיש פער באבחנות? במקרה הזה אנחנו בוורקינג דיאגנוזיס, באבחנה המבדלת ובהתלבטות, והמאבחן האחר או המכון האחר מדבר על הספקטרום. מי יהיה הקייס מנג'ר? מי יוביל את הנושא של זכויות, של הפניות, של מעקבים, וילווה את ההורים? ולהפך, לעתים אנחנו אחרי תהליך כזה מורכב של מספר פגישות, חושבים שהילד הוא בתוך הספקטרום, הילד יוצא או למאבחן אחר, בודד או מרכז, ולפעמים יש צוות פארה רפואי, שאני מעריכה ומכבדת, הם חלק מהצוות שלי ברוב המקרים, ששולל את ההבחנה. מי באותו רגע מתמודד, יש לנו משפחה, הורים, ילד, מה המשמעויות של זה מבחינת הדיון בינינו. אז כשאני מדברת על התחום האפור בגיל הרך, בעצם זה אותם ילדים שמגיעים אלינו בגיל הצעיר, וזה לגיטימי, ושמענו את זה פה קודם בדיונים של כולם, להתלבט. להשאיר את הילד בתהליך של אבחון טיפולי, אנחנו מטפלים בו, אנחנו מסתכלים, זה לא גן אבחוני, אבל זה איזשהו תהליך, אנחנו משקפים את זה ומשתפים את ההורים. הפנייה של ההורים לחוות דעת נוספת בכל שלב בתהליך היא לגיטימית, אבל אז אנחנו נפגשים לעתים עם הבחנה, ויכול להיות שזה יעורר איזשהו חוסר הסכמה, לחץ של ההורים על המאבחן, הבודד בחלק גדול מהמקרים, לקבלת הבחנה עקב זכויות, ההורים מוצאים את עצמם עם הבחנה מצד אחד, אחרי שצוות רב מקצועי חשב אחרת. מה המשמעויות מבחינתנו? אני כן רוצה להזכיר את האדוס, אמנם זה הוצא ככלי חשוב ואני מסכימה לזה, אבל יש לו נטייה להכניס חלק מהילדים לתוך הספקטרום, וזה משנה את התמונה. אנחנו תכף נענה, תכף דיצה תוכל להגיב כשנפתח את הדיון לחמש דקות בסוף, בסדר? הדילמות שלי מבחינתי הם האם מתן ההבחנה של איש צוות או אנשי צוות רב מקצועיים בחוץ ללא דיון והחלטות משותפות בין הצוותים כשיש לנו משפחה שעומדת בתווך וצריכה להמשיך עם הילד, האם אבחון חד פעמי של איש מקצוע למול אבחון צוות רב מקצועי, זאת הגישה? מה ההשפעה על המשפחה ולאיזה קונפליקט אנחנו מכניסים את המשפחה הזאת, ומי יישאר הקייס מנג'ר של המקרה, שאני מתוך הניסיון ומתוך הקליניקה מוצאת יותר ויותר הורים כקייס מנג'ר של המקרה הזה של הילדים. אוקיי. צריך לזכור שתהליך מתן ההבחנה להורים, ואני דיברתי על זה קודם, על שיחת הסיכום, הוא תהליך מורכב מאוד. הוא צריך בטוח להתבסס על מספר מפגשים והיכרות, כולל תהליך של קבלת פרטים, קבלת אנמנזה ואבחונים שונים. הוא חייב להיות ברור ומבוסס, גם אם לפעמים הוא יושב על זה, גם אם לפעמים הוא יושב על זה שלהורים זה לא קל והם לא במקום הזה. כשאנחנו לא בטוחים בהבחנה, בואו לא ניתן את ההבחנה. בואו נמשיך ונבחן את הדברים ונראה אם זה באמת מתאים לילד. אנחנו נטפל בילד, אנחנו לא נטפל בילד, הוא יקבל את הטיפולים, אבל אנחנו לא נעשה מתן הבחנה שהוא לא מתאים ויכול להשפיע בהחלט על הרבה מאוד דברים בקשר עם ההורים. אנחנו יודעים שכשנותנים הבחנות על ידי צוות רב מקצועי, כמו בהפרעות התפתחותיות אחרות, כמו בשיתוק מוחין, להורים הרבה פעמים יותר קל לקבל את ההבחנה מצוות רב מקצועי. חשוב
שאני מעלה לשקף להורים במידה ואנחנו מתלבטים בהבחנה. חשוב הרבה פעמים, ואני קוראת לזה בעצם, לא להסתפק באיזשהו מתן הבחנה מהיר על ידי מאבחן בודד. אני חשוב לי שאנשי הצוות פה בעצם ישמרו על איזה שהם סטנדרטים מקצועיים ואתיים וישתפו פעולה ביניהם, גם אם זה לפעמים לא מקובל, לא שגרתי, אחר. זהו, ותודה. תודה רבה לדוקטור נקר. עכשיו אני מזמינה את דוקטור לידיה גביס, מנהלת המכון להתפתחות הילד במרכז רפואי שיבא. אנחנו עכשיו... אני לא דוקטור לידיה גביס. אוקיי. אז את גברת שמעון הלבון, אוקיי? על קבוצת בטיחות בדרכים לילדים עם לקות תקשורת בספקטרום האוטיסטי. תודה. שלום לכולם. אני אציג את הקבוצה שבנינו והעברנו במכון להתפתחות הילד במסגרת תוכניות בריאותיות מקדמות לילדים על רצף האוטיזם. אלה תוכניות של ימים מאוד מרוכזים ואינטנסיביים עם טיפולים מכל הצוות הרב מקצועי שיש לנו במכון. אנחנו בעצם התחלנו, חשבנו על הקבוצה הזו בנושא הזה המאוד חשוב, בריאיון עם זוג הורים של ילד שהגיע לתוכנית. כשדיברנו על מטרות טיפול, הם העלו את המטרה הזו, זה ילד שנדרס בעבר בחניון של איזשהו מקום, זה ילד שלא החזיק את היד בעת מעבר חציית הכביש, ילד שרץ לכביש, והיה צורך מאוד גדול לטפל בזה. וחשבנו איך אנחנו בעצם מלמדים ילדים עם אוטיזם, שאנחנו יודעים שהלמידה שלהם היא שונה ומאוד מאתגרת, איך אנחנו עושים את זה. היפגעות בקרב ילדים בכלל, אנחנו יודעים שגילאי 6 עד 10 הם גילאים עם סיכון גבוה ביותר להיפגעות, כשלצערנו תאונות דרכים הם הסיבה המובילה לתמותת ילדים בישראל. מצאנו קצת נתונים לגבי ילדים עם לקויות שיש להם סיכון גבוה יותר כמובן מילדים עם התפתחות תקינה. לא מצאנו נתונים בישראל על ילדים עם לקויות וילדים עם אוטיזם בפרט, למרות שהתאונות האלה קורות כל הזמן. אתם יכולים להסתכל על התמונה מצד שמאל, זה שלט בארצות הברית שמדבר על autistic child area, מזהיר נהגים שיש באזור ילדים עם אוטיזם. זה יכול קצת לצמרר ולא להיות לנו נעים לראות כזה דבר, אבל זו המציאות. מה הם בעצם הקשיים שמאפיינים את הילדים האלה? אנחנו יודעים שילדים עם אוטיזם יש להם קושי ב-theory of mind, זאת אומרת שילד שצריך למשל לחצות את הכביש ומתקשה להבין את כוונות האחר, יכול לחשוב שהנה הנהג הזה יודע שאני עומד לחצות את הכביש ולא לנקוט במשנה זהירות. ילדים עם אוטיזם אנחנו יודעים שיש להם קושי בתפקודים ניהוליים, לתכנן, ליישם, בקרה, גמישות מחשבתית, ולכן ילד כזה בכביש, ברגע שהוא חוצה את הכביש והאור הוא ירוק ובאמצע מתחלף לאדום, הוא יכול להיתקע באמצע הכביש, לא לדעת מה לעשות, לא לדעת לבקר את קצב ההליכה שלו בצורה הנכונה. ילדים עם אוטיזם נוטים להסתכל לפרטי פרטים ולפספס את התמונה בכללותה. ילד כזה, יש לנו במכון ילד כזה, שלמשל אתם יכולים לראות בתמונה הקטנה למטה, זו תמונה מהחניון של תל השומר, יש לו 16 קומות, הילד הזה יודע לדקלם בעל פה מה הציור של החיה שליד מספר הקומה, מקומה 1 עד 16, למעלה ולמטה בחזרה, בלי בכלל להבין את המשמעות של התמונה, שזה עוזר לנו לזכור איפה חנינו, בלי להסתכל על לנקוט בזהירות ברגע שהוא יורד מהאוטו, לראות מה מתרחש שם. זאת אומרת, מה שהוא מסתכל זה בעצם על התמונה, על הפרטים האלה. מבחינת המחקר שלנו, מטרת העל הייתה להתאים את הכלים להעברת הקבוצה, להפחתת התנהגות מסתכנת בסביבת הכביש לילדים על ספקטרום האוטיזם. הייתה לנו קבוצת התערבות של 11 בנים, גילאי 4 עד 6. היו לנו שתי קבוצות ביקורת,
אחת של ילדים עם התפתחות תקינה, והשנייה עם ילדים על רצף האוטיזם בגנים שלנו, שאחד מהם מוזכר קודם לכן, הגן האבחוני, שהם לא קיבלו את ההתערבות. שיטת המחקר הייתה גישה מחזורית, אנחנו נתנו שישה מפגשים, עשינו הפסקה ושוב שישה מפגשים. צפינו בחציית כביש לפני ההתערבות, עשינו את הפעילות, את ההתערבות, וצפינו שוב בחציית הכביש אחרי ההתערבות, כשכלי המחקר היו שאלוני הורים והתצפית. בהתערבות עצמה אנחנו חשבנו על גורמים שהם מאפשרים לילדים על הספקטרום. אנחנו יודעים שהם מאוד מאוד משתמשים באמצעים ראייתיים, ויזואליים. אנחנו בנינו, אתם רואים, לא שמתי את הכל, אבל שמתי כמה דוגמאות של כללים שבנינו והשתדלנו מאוד, זאת אומרת, הייתה המון המון חשיבה מאחורי הכללים האלה. השתמשנו בעוד המון המון תמונות, וכל ההסברים שלנו לוו בעיקר דרך תמונות. השתמשנו באמצעים שמיעתיים, כגון שירים של זהירות בדרכים, כל מיני דברים של גריעה של תחושה עמוקה, פרופריוספשן, כמו למשל איקס עם הידיים, איך האיש בתמרור עומד, איך הוא הולך, כל מיני תפיחות על הברכיים כדי לרכז ולמקד את הילדים. וכמובן התחשבנו גם בגורמים המעכבים של הילדים האלה, כל הקשיים שלהם, כמו למשל הקושי שהזכרתי קודם לגבי תיאוריית התודעה. היינו צריכים באמת להסביר הסברים מאוד מדוקדקים לגבי התנהגות בסביבת הכביש. באמת בחרנו בקפידה את התמונות של הכללים, לא רצינו להעמיס על התמונות פרטים בגלל הנטייה שלהם להסתכל לפרטים, רצינו שהם יבינו את הכללים בלי להיכנס לפרטי פרטים של הציור, ותרגלנו איתם בצורה חוזרת, הולכת שוב ושוב ושוב עם משוב, עם משרוקית, ככה ילד ילד, עם הדגמות ועם משובים בו ברגע. ההתערבות עצמה, ממש התחלנו ככה מהבסיס, מה זה כביש, מי משתמש בכביש, מי נמצא על הכביש, מי נמצא על המדרכה, איך אני מגיע לגן, איזה קולות יש בסביבת הכביש, איזה קולות מעידים על סכנה, איזה קולות לא מעידים על סכנה, הכללים שהראיתי קודם, בטיחות בנסיעה ברכב ועל אופניים, משחק בסביבה בטוחה, איפה אפשר לשחק, איפה אי אפשר לשחק, ופעילות מסכמת שסיכמה את הכל. דאגנו מאוד להכללה, אנחנו יודעים שילדים עם אוטיזם מאוד מתקשים בלהכליל את הלמידה למקומות אחרים. התוכנית הייתה בשיתוף ההורים, הם היו שותפים פעילים, את כל הכללים העברנו הביתה, נתנו לכל הורה את הכללים ככה מנוילן, שיצרפו את זה למחזיק מפתחות שלהם והתרגלו עם הילד ביום יום. העברנו להם לינקים לשירים. עשינו להם תצפית מודרכת בחלק מהפעמים, הם היו מאוד מאוד מעורבים בתהליך. תוצאות של המחקר, שהוא מחקר פיילוט ראשוני, מהשאלונים ראינו התנהגות מסתכנת של קבוצת ההתערבות בסביבת הכביש לעומת הילדים מקבוצת הביקורת ללא אוטיזם. ומהתצפיות אנחנו ראינו, אמנם לא תוצאות מובהקות בין הקבוצות, אבל ראינו שיפור מאוד יפה בקבוצת ההתערבות. למשל, ילדים שלפני ההתערבות, אנחנו רואים שבשאלה האם מסתכל שמאלה וימינה בעת חציית הכביש ביוזמתו, אף אחד מהילדים לא הסתכל ימינה ושמאלה, ולאחר ההתערבות אנחנו רואים ש-50% מהילדים הסתכלו ימינה ושמאלה. בשאלה האם רץ לכביש, אנחנו רואים ש-90% מהילדים רצו לכביש לפני ההתערבות, ורק 20 ומשהו ילדים רצו לכביש לאחר ההתערבות. התוצאות, בשאלות מקדימות נמצא כי קיימת התנהגות מסתכנת במידה רבה בקבוצת המחקר ביחס לקבוצת הביקורת. שאלונים לאחר ההתערבות, ראינו שיפור בקבוצת המחקר וגם בקבוצת הביקורת, עם נטייה לשיפור רב יותר בקבוצת המחקר, אבל בפער לא משמעותי סטטיסטית. על פי התצפיות והערכה איכותית, שאני עוד מעט ככה אתן כמה דוגמאות, ניתן לראות שיפור רב בהתנהגות בטוחה בכביש בקרב ילדי התוכנית. היעדר המובהקות נובע כנראה מגודל הקבוצה ובשל הטרוגניות בתפקוד מבחינת קוגניציה, רמת השפה ומוסחות.
כשבאמת שאלנו את ההורים אם הם ראו איזשהו שינוי, היו המון תשובות שבאמת כגון כן, זה פעם ראשונה שהוא ביקש ממני יד כשבאתי לתוכנית בבוקר, כשחצינו את הכביש, או עכשיו אני מבינה למה הוא עושה ככה, כי עשינו איתם כל מיני כאלה תרגילים של עצור, או שהוא אמר לאח הקטן שלו לעצור כשהם הגיעו לסביבת הכביש. היו גם דברים אחרים, כמו למשל, אתם מוכנים ללמד אותו גם שכשאין מעבר חצייה אפשר לחצות, או צריך לחצות. זאת אומרת, היו באמת הרבה דברים נורא מאתגרים שלא יכלנו לצפות מראש, והיינו צריכים אחר כך לחשוב עליהם. מסקנות, לילדים על ספקטרום האוטיזם, התנהגויות מסתכנות ביחס לילדים בני גילם. ניתן להתאים כללים להתנהגות בכביש ליכולות של ילדים עם לקות תקשורת. בהקניית כללים להתנהגות באוכלוסיית ילדים עם אוטיזם, דרושה התאמה לפי תתי קבוצות של אוטיזם על פי רמת קשב, קוגניציה ושפה, ודרושה קבוצה גדולה יותר לבדיקת יעילות והכללה. אני רוצה להודות לכל מי שעבד איתי, יהודית עברון, פסיכולוגית שלנו, שנמצאת כאן, דוקטור אריאלה יוקל, קליני תקשורת, שעבדה איתנו, דוקטור גביס כמובן, לכל ההורים והילדים של התוכנית הבריאותית המקדמת ולכל הצוות הרב מקצועי. תודה רבה. תודה רבה. אני חושבת שהיה לנו פאנל מאוד מאוד מרתק, ואני מזמינה שאלות מהקהל. בבקשה. אני מקווה ששומעים אותך. אם לא, בוא תיקח את המיקרופון שלי. אני דוקטור סנצקי משניידר. שאנחנו עומדים לפני משפחה עם ילד בחשד להפרעה בספקטרום האוטיסטי, אנחנו מתווכחים לא פעם, ואני חושב שמה שיציל אותנו, כמו שנאמר, זה רק אם יהיה לנו איזשהו מרקר ביולוגי. עכשיו, אני מאוד אהבתי את ההרצאה של דוקטור בינדר, שהראתה באופן מאוד צנוע על כך שחלק מהילדים שמגיעים עם ההבחנה, שהם לא בדיוק ילדים שזו ההבחנה הנכונה שלהם. אני גם אוהב את הגישה של תל השומר, שהם מראים בפירוש שחלק מהילדים שקיבלו את ההבחנה במשך הזמן היא לא עמדה, לא עמדה בעתיד. אני חושב שהקריאה לאתיקה בעניין של אוטיזם כיום בארץ היא מאוד בעייתית. אני גם ישבתי הרבה מאוד שנים, עד לפני מספר חודשים, בוועדות של ביטוח לאומי, ואני לפעמים הייתי, פשוט נדהמתי לראות איזה ילד מגיע עם סיכומים שהוא נמצא על הספקטרום האוטיסטי. אני חושב שאנחנו צריכים להיות מאוד, באמת להיות מאוד אתיים בעניין הזה, מפני שההורים רוצים היום את ההבחנה, בניגוד למה שהיה, מי שזוכר, מי שמהדור שלי, וזוכר שפעם ההורים לא ניגשו לביטוח לאומי, היום כולם רוצים, ואז הם רוצים, וזה אחת הסיבות לדעתי, לא העיקרית, של העלייה במספר ילדים אוטיסטים בישראל, אחת הסיבות, לא העיקרית, והם גם יודעים בדיוק לאן לגשת ולקבל את ההבחנה בקלות רבה יותר. אז אני מאוד מציע שאנחנו נהיה צנועים ואתיים בעניין הזה. תודה רבה, אני מבינה שזו הייתה הערה, כולנו מסכימים. אני רק אבקש להיות קצרה, כי אנחנו בחמש דקות איחור. צריך את האולם עכשיו, קצר. יש לי רק שאלה אל המקרה של דוקטור סמדר, שהציגה את התינוקת. אני לא כל כך מבינה, היו לה סימנים מוקדמים לאותה בעיה שבסופו של דבר הגיעה לאבחון בגיל שנתיים, כבר כשהיא הייתה תינוקת בשלושה חודשים ראשונים. למה לא התייחסו בטיפול להוריד את המתח, לווסת אותה, לטפל בכל הסימנים המוקדמים שהיא ראתה, שיש לה בעיה? למה חיכו עד גיל שנתיים כשהצטרפו לזה FTT ותת משקל וירידה בהיקף הראש ומיליון דברים שהם היו הסיבות לבעיות שיהיו לה גם בהמשך? סליחה, אפשר לבקש תשובה קצרצורת? בבקשה, הנה המיקרופון לרשותך. צר לי אם לא הבהרתי נכון, ברגע שפגשנו איתה, התחלנו לטפל בה. פגשנו אותה לראשונה, היא הגיעה אלינו לאבחון בגיל שנתיים ואז התחלנו לטפל בה.
תודה רבה לכל משתתפי הפאנל, ונמשיך ליהנות בהמשך הכנס.